הפעם ביהודי עולמי, אנחנו נמשיך את המסע המרתק באוגנדה. הצבעים העזים של אפריקה כבר היכו בנו בחלקו הראשון של הביקור, ולחופו של אגם ויקטוריה, ניצלנו את הזמן כדי להיזכר בתוכניתו של בנימין זאב הרצל ליישב כאן יהודים. במקורות הנילוס היוצאים מאגם ויקטוריה, הרב אליהו חתר למגע עם המים, ובשבילי הבוץ האדומים הגענו לבתי קהילת אבא יודע שבלב הג'ונגלים. השתתפנו בתפילה מרגשת, ואני אפילו עליתי לתורה. ממאז הבר מצווה אני חושב שלא עליתי. חום הלב והדבקות סחבו אותי למעגלי השמחה, ולהמוני ילדים גיליתי את סודות הסלפי. ישראל אגנסט אוגנדה. טוב, כמובן שזה לא היה כוחות, אבל במשחק סוער התוצאה הייתה שוויון. יהודי עולמי באוגנדה, מתחילים. המושטת לרגליי אל ימים ולילות אל מסע חיי אני אומר שלום לכל אחד ארץ נרדמת ולב נפרד מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין לא סלול לא תמיד מסומן השביל הזה אחד המושגים היפים שמופיעים בתלמוד הוא המושג של היוצא לדרך אתה לא סתם יוצא לדרך, אתה צריך הכנה נפשית ומעשית. מיוחד במסע כזה. נכון. ואז התלמוד אומר, היוצא לדרך מברך תפילת הדרך. יש תפילה שמיוחדת לפני שיוצאים לדרך, שהיא לאו דווקא תפילה כדי שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, אלא יש פה מעין הכנה, מעין נטילת רשות לצאת לדרך. אז אני רוצה להראות לך משהו. אני חושב שאתה יודע, הקטע של תפילת הדרך, אם אתה מסתכל רגע לחילונים, אני לא מדבר איתך על חילונים מסורתיים, אז יש כמה דברים שחילונים עושים, גם אם הם לא יודעים למה. זה מזוזות, אתה יודע, יש כמעט בכל בית יהודי יש מזוזה, גם אם הולכים גם את החילוני, ומתי מאמינים מאוד במזוזות? כשיש משהו רע קורה, ואז מחליפים את המזוזות, אז לא מתייחסים אליהם, שולחים לכותל לפני שמשהו רע. אז אני אראה לך, אמרת תפילת הדרך, נזכרתי שיש לי באופן קבוע כאן בדרכון שלי את תפילת הדרך. אני לא אומר לך שתמיד אני קורא אותה, אבל זה כמו שדתיים עושים, אבל זה תמיד, זה נמצא בדרכון. אז אחרי כל הקדמה הזאת, אפשר להגיד תפילת הדרך? יאללה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, אלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום, תדריכנו לשלום, תגיענו לשלום, תחזירנו לשלום. תצילנו מקו כל אויב הדרך ומכל מיני פורענויות המתרגשות ובאות לעולם. אוגנדה, כמדינה יושבת קרוב מאוד לקו המשווה, מתברכת במרחבי מישורים מוריקים, בהם ניתן לערוך את טיולי הספארי המפורסמים. עריות משועממים לצד השבילים, לביאות מנומנמות בין ענפי העצים, ועדרי הגנוע עושים את דרכם למקורות המים. גם משפחות הפילים האפריקנים העצומים נמצאים שם, והג'ירפות האצילות חוצות לנו את הדרך וממהרות לדרכן. במעברי הנערות אנו מפלסים דרכנו בין החיות המרוות את סימונן, ונזהרים מאוד שלא להחריד את שלוותם של ההיפופוטמים המסוכנים. מיליוני העופות הססגוניים מתחרים במרוצתם של עדרי הצבעים, אבל לנו חולפות בראש עוד מחשבות. תשמע, אומרים, אולי אתה בתורב לא תסכים לזה, אומרים האדם הראשון, הומו ספיאנס, בעצם נוצר באפריקה. באופן כללי, אני חושב שהדת והמדע מדברים שפות שונות. לא חייב להיות שתמיד יש סתירה בין הדת ומדע, ולהפך, בהרבה נושאים אפשר להסביר את הדת על פי המדע, את המדע על פי הדת, במובן מסוים.
אבל בסך הכל אני חושב שאלה באמת שפות אחרות לגמרי, מבחינת איך להסתכל על העולם. למשל, לגבי בריאת האדם ובריאת העולם. בנושא בריאת העולם, היהדות כן מבינה שיש אפשרות שהעולם נברא באופן התפתחותי. כלומר, כל התיאוריות שמדברות על המפץ הגדול ועל התיאוריה של דרווין, כלומר, יכולה להיות אפשרות כזאת, אבל עדיין הבריאה או העולם הוא בריאה אלוקית. יכול להיות שהוא ברא אותו באופן התפתחותי ולקח זמן. הוא ברא אותו בעזרת המדע? ברא אותו בעזרת תהליכים מדעיים. בהחלט, בהחלט יכול להיות. לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על בריאת האדם, לא. כלומר, האדם נברא כפנינת הבריאה. אנחנו בפנינת אפריקה, באוגנדה. האדם הוא הפנינה של הבריאה. ולכן לא יכול להיות, מבחינה יהודית, שוב, אני מדבר כעת מבחינה דתית, לא יכול להיות שהאדם נברא באופן התפתחותי, שהיה קוף והפך לגורילה, ומגורילה הפך להומו סאפיינס, ומהומו סאפיינס הפך לאיש מדע. לא כולם, אלא... שכן שנתקעו בשלב הגורילה. אני מכיר כמה כאלה, לא זזו כאילו. זה אני מסכים איתך ב-100%. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, בצלם אלוקים ברא אותו, כלומר שהוא נברא כבר מוכן ומזומן. ולכן, בכל מה שקשור לבריאה, אני יכול להבין שיש התפתחות, אבל לא במה שקשור לבריאת האדם. ואם מדברים על אדם, אולי זה המקום שהאדם הראשון היה בו, מפלי סיפי, הכי קרוב לגן עדן. ושימו לב, לא הגשם המשווני העז הניתח על ראשנו, ולא הבוץ, נוטעים אותנו מלטפס עד למכור המפל הגדול. למה באנו עד לפה? זה בול כמו בבניאס, מה ההבדל? יש לנו בארץ כזה, מה הבעיה? אם כמו צייד היו לוחדות אותי עינייך ממרחקים אני הייתי דני, אתה עושה את זה? מבית אביך לוקח את ידך אתה בסדר, דני? זה מאוד ייחודי להגיע עם מטריה לג'ונגלים באפריקה לא כל אחד עושה את זה למה אנחנו עושים את כל הדבר הזה בגשם? מחפשים יהודים, לא מחפשים מים. זה יש בארץ גם, גם יהודים וגם מים, דרך אגב. קונה מטאטה. אני מאוד שמח שאתה לא מהישראלים הקלאסיים, שכשמגיעים למפל כזה אומרים, זה כמו הבניאס. זה בול כמו בבניאס, מה ההבדל? לא, אני יודע להכיר בזה שזה שונה. יפה. למה ישראלים מדמים כל אגם לכנרת וכל מפל לבניאס? כי הם רוצים אולי להגיד שיש לנו הכל. או בגלל שהם מרגישים בכל מקום בבית. או שהם בזבזו כל כך הרבה כסף להגיד, וואלה, למה באתי עד לפה? יש לי אותו דבר בבית. למה אני באתי עד לפה? או בגלל שלפעמים לא יודעים להבדיל במושג של מה רבו מעשיך השם. אתה יודע, יש פילי הבריאה, פילי הטבע. ולפעמים אתה צריך להתבונן כדי לראות. אני מבין שלקחת אותי ליהודים, בתי כנסת, והתלהבתי והתרגשתי. אבל מפל... יש לך ספק מה יהודי במפל הזה? אתה כבר תגיע למשהו. שים לב, שים לב. שים לב. תתבונן. כן. שני יהודים מתבוננים במפל. זה יהודי! זהו. העין היהודי, המבט היהודי. אנחנו ליד מפל, באמצע סופת גשם. אבל תראי מאיפה אני עושה פייסטיים, זה middle of nowhere. כל הדרך מבול, ואנחנו מטפסים בתוך כל מיני כוכים פה, אנחנו באנו מפה, תסתכלי. מכאן, זה הדרך. איזה יופי. כל העולם כולו גשר צר מאוד. How
Hello. Hello. Good morning. Morning, too. הבאתי פעם טוב כזה לנכד שלי. הנכד הוא צמחוני. אז הוא אמר לי, סבא, מה עשית? הרגת פרה בשביל להביא לי את הטוב? וואי, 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 הסתבכת מה שתקרה. What's this? We're using for leg when we are dancing. Yes, can you show me? I'll tie it on the legs. Yeah. La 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 חשבתי על זה קודם, אין סיכוי. לחיות בבקתה הזאת, שאני יודע שהולך להיות פה 40 מעלות, ולא לי מזגן שבועיים, אנחנו כל כך מורגלים בחיים אחרים, שהחוויה הזאת שאני עובר עכשיו, היא בשבילי מטלטלת. בוא נגיד שאתה חייב לחיות פה חודש. בוא נארגן את החיים שלך, שלנו, אנחנו חודש. מה היית מביא מהבית? חוץ מהדברים ליתושים. קודם כל, אולי זה מחזיר אותי לקרוא. אני רוצה ליפול בפח, שבכל זאת אני מביא את האייפד והאייפון. אני בטוח שהייתי, היה לי הרבה יותר זמן לחוות פה את הדברים שהם מעבר למכשירים האלה. אם זה הטבע, אם זה הדרך חיים שלהם, אם זה החיבור לאדמה, הדברים האלה שאין לנו אצלנו. אבל תראה, אני חי למשל בבית. יש לי גינה גדולה, יש לי דשא, עצים, עצי פרי. ואני לא תמיד מרגיש שאני מחובר לטבע. אני אוהב את הטבע. כי אין לך זמן להיות מחובר לטבע. אתה כל היום מסתובב בעולם מחפש יהודים. כעת כבר היינו בדרכנו לכפר נוסף של קהילת אבא יודע, בלב הג'ונגלים, הכפר פוטי. ובכניסה לכפר מקבל את פנינו חקלאי מסור, עטור בכיפה גדולה, העוסק במלאכה המסקרנת אותנו. לא נעצור. What are you doing, sir? This one helps the goats come not eat. What plant? Mango. Mango? In which you live, they eat. Yes. Yeah, that's why you cover it. And then you put the mango and the goat cannot touch it. יש להם זמן, הם מכינים, ו... Very good, very good. הרב חילק סוכריות שהבאנו מהארץ, ובעוד החקלאי משלים את מלאכת הגידור, אני ניסיתי להסביר לילד מה עושים עם מעדן הסוכר שנראה לו מוזר וזר. המשכנו בדרכנו ופנינו לדבר עם חברי הקהילה. תכיר, אנוש, and Moshe, and where is Tarfon? Tarfon? Tarfon left. Left. So what's so special about Puti? Actually, what is special here is that we are keeping Judaism yes. to the halakhic standard. So that's actually, I see that as a special thing. Yes. To be in Puti and then you observe Judaism so strictly. It's strictly? So yeah. It's not, so what do you mean strictly? Kosher, Shabbat and tachalat ha-mishpaha, everything. שהוא אומר לך strictly, הוא מכוון שהכל על פי ההלכה. תשמע, משה... כמה זמן היית בישיבה, משה? שנה? 10 months. שנה, ואנוש גם שנה. כן. עכשיו, אנוש עזב את אשתו ואת הילדים שלו, נסע שנה לארץ. תוך כדי זה שהוא היה בארץ, אשתו ילדה פה, נולד לו בן, כן. ורק לאחר מכן הוא חזר. This is our school, which was constructed in memory of our dear brother, Jonathan Netanyahu. And we have a website, which is an interfaith website, www.tikun-uganda.com. Why did you call this place under Yoni Netanyahu? We called it because Yoni Netanyahu, at the time he passed away, that's when the community was also facing more hardship between the community and the government. That's when most of our lands were grabbed. That's when Idi Amin government banned Judaism in Uganda. That's when most people even converted. And then when our parents, because I was born the same year, 76,
When our parents heard that a Gendla was a hostage, captured, and was driven and kept in Uganda, and then there is a team of commandos which organized themselves to come and rescue, then they started knowing that Idi Amin's government is weak, because people used to think it is very strong. Yeah. But again, after the rescue, it brought in some happiness and some hope that one time the government will be overthrown and Judaism will have to continue. He has another famous brother, you know. Yeah, I know him and I like him. Bibi? Bibi. But Jonathan, not Jonathan, but Benjamin. Benjamin. Mm-hmm. I like him. I like him. When I say Shalom, Yeladim, you say Shalom, Arab. Shalom, Arab. Okay, now, Shalom, Yeladim. Shalom, Arab. I say Shalom, Yeladim, and you, Shalom, Arab, okay? Shalom, Yeladim. Shalom, Arab. Oh, Mevino. Aleph. Aleph. Oto. Oto. Bet. בית. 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 גימל. גימל. גמל. גמל. Now we sing. א' אוטו, בית זה בית, גימל זה גמל גדול. And again. א' אוטו, בית זה בית, גימל, גמל גדול. Good, very good. נראה לי שאני מורה יותר טוב. מה פתאום, שאו, לכם רק אמרו א' בית. Very nice, very nice. The children are all Jewish? No, most children are Christian. Some of them are Jewish. And then some of them are Muslim. Uh-huh. All the books teach you to be in peace or to live in harmony with what? With other people or even with everyone. And that's the only message that he has got. Mm. It is different from the message that the Muslims have of jihad, of killing, somebody who is not a Muslim, yes, of forcing people to towards Islam. Kisei shel Eliyahu, Hebrit Mila. Ah, po chotchem? Po yoshev ha-sandak, ken. ללמדנו שבפוטי עושים בריתות מילה. לפי המכה של כמות האבק שיצא מפה מזמן לו, הסנדק, אולי הגיע הזמן. Most people here are מוהל. Most people are מוהל? Yes. It is very easy to do it. It is very easy. And in Israel, I'm learning like to basically do it professionally. Do you have a שוחט in פוטי? Yeah, we have. So שוחט can be the מוהל. Ah, if he's interested. No, no. Not with the same knife. Not with the same knife. For children to teach them like English, well, we have biblical Hebrew. Yes. הנה, בוא נראה מי תוקע יותר טוב. אני לא תוקע. תנסה. אתה יודע מה השיטה לתקוע בשופר? לא לנסות. מה? מאוד פשוט, מאוד פשוט. תראה, השופר זה המשך של הלב. אם אתה שם את השופר בפה, ואתה מעביר את הרגשות של הלב דרך הפה לשופר, אז יצא לך הכל מדהים. בוא תנסה. מלב, ושמתם מפניך, וגרת אהבה, ישיר לך, ולבדך, אבא גבר, ושום בהבי בניך.
דני רופ ואני שמחים לבוא מירושלים במסע של יהודי עולמי לפוטי באוגנדה. עודה, אני נעזה, תולי בסניקו קובנתי, תוזוילום ג'רוזלם, נטוויזה, אוקו אג'אנגן הנקבינה צ'איסוצ'ין שלנו, מוקבקו ומונה. ואני מאוד שמח שאנחנו כאן, בגלל שכשסיפרתי בארץ ישראל לדני מה אנחנו הולכים לראות בפוטי, הוא לא האמין לי. אבל עכשיו שהוא רואה אתכם, יהודים טובים שגרים כאן בפוטי, באוגנדה, ושומרים מצוות, ומשתדלים כל יום להתפלל וללמוד תורה, אפילו דני רוצה להישאר לגור פה. זה ארון הקודש, נכון? אפשר לראות את ספר התורה האנוש. Do you think, Moshe, it's difficult to be a Jew in Uganda? Definitely, yeah, it is, I would say. Because most of the people that we associate with are actually not Jewish. And sometimes we are not actually, if we become more strict on with them as a halakha, as a true observant person, then we will get enemies. So it's actually a very hard thing you have to maintain between maintaining the relationship with the non-Jewish people and continuing your practice. Initially, we don't belong to any 12 tribes of Israel. And then when we were looking for ways to be recognized by the state of Israel, asking those visitors, is when they told us that there could be two ways. One is if your mother is Jewish, then you are considered Jewish. Secondly, you either have to go an orthodoxy to a conversion process. Yeah. Yes. And then people started looking for ways on how we could really create a relationship between the Ugandan Jewish community and the state of Israel. But you know, I think there is something very special, because if someone was born from a Jewish mother, that's true, he's Jewish. Yeah, he's Jewish. He's descendants from a Jewish mother, then he's Jewish. Right. But in your case, there is something very special, because you choose to be a Jew. Yes, of course. That's totally different. Right, אתה מבין, יש פה בעצם דבר מדהים. האנשים האלה בחרו להיות יהודים. אנחנו נולדנו יהודים, מכרת? בחרת להיוולד יהודי, בחרת להיות, בחרת שיעשו לך ברית מילה, לא בחרת. באמצע nowhere, הם בחרו מתוך מודעות, מתוך לימוד התנ"ך, הם מתוך גישה רוחנית, הם בחרו להיות יהודים. הבאנו לכם מארץ כמה מתנות שאני יודע שאתם מאוד אוהבים. אנגי מוינה טרמבלו רמבולו סמבלו יור, ניוקינו. קודם כל זוג תפילים. אני את התפילים. וטליתות ציציות קטנות מהארץ. בונוני אוטלי אוטונו טרמבלי לא מונדה. וגם כיסוי לחלות. כדי שתוכלו ביחד לכבד ולקבל את השבת. תודה. כמי יקדומי כל כך שבת אחר, אני מתגע פתוצים. תודה רבה לכולם ושלום לכולם. Thank you. עם ישראל חי, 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 עם ישראל חי. הנשים והילדים ליוו את יציאתנו בגשם האז, שלא מנע מאיתנו לצאת לאחד המקומות שחברי הקהילה ציינו כאתר חשוב ומרכזי בקיום חייהם כקהילה. במובן מסוים, הביקור אצל אבו ידעיה, לפי דעתי, מחזיר אותנו לשאלה ההיסטורית, הקיומית בעם היהודי, מי הוא יהודי? השבט הזה שאנחנו מבקרים אותם, שהם יהודים
כמה, עשרות שנים כבר? עשרות שנים, דובר כ-80 שנה. ברית, בר מצווה, בית כנסת, כיפות, תפילה, הכל. למרות זאת, הנה, מדינת ישראל לא מכירה בהם בכלל כיהודים, מתעלמת מקיומה. למה? הנושא הזה הוא נושא שקודם כל הוא כאוב, מבחינתי באופן אישי הוא כאוב. אני חושב שלראות קבוצה כמו השבט שראינו, אבא יהודאיה שהם חיים כיהודים, קודם כל הם בעלי זהות יהודית. אתה לא יכול לבוא למישהו שהוא אומר לך, אני יהודי, אני מרגיש יהודי, אני חי כיהודי, ולהגיד לו, אתה גוי. כלומר, אדם מגדיר את הזהות העצמית שלו. אלא מה? שבעם ישראל ובהלכה יהודית לא מספיק שאדם בא ואומר, אני יהודי או אני רוצה להיות יהודי. אלא זה צריך להיות משהו דו-כיווני. צריך למישהו לבוא ולהגיד, אני רוצה להיות יהודי, ועם ישראל, או במקרה הזה בית דין שמייצג את עם ישראל, צריך להגיד לו, אדוני, ברוך הבא. זה בעצם הגיור. יש הטוענים שיותר טוב לשמור על העם היהודי כעם סגור, בלי גיור, בלי לצרף אנשים מבחוץ פנימה. יש אחרים שטוענים שהדרך לשמור על עתידו של העם היהודי זה להרחיב את הגבולות. גשם בוא, רד עליי, בוא כסה אותי עכשיו. דני רופ צועד באמצע אוגנדה לבקר מקווה. תביא אותי לראות גורילות, תביא אותי לראות מקווה. אנחנו כבר באוגנדה, תביא אותי לחיות. מקווה יש לי גם בארץ. דבר אמיתי. בוא אני אגיד לך משהו, אם אני עכשיו נוצרי ואני רוצה להיות יהודי ואומרים לי שבשביל זה אתה צריך ללכת כל הדרך הזאת בשביל מקווה, אין מצב. כל המים האלה זה מי מעיין. אבל בדרך כלל... זה לא נראה נקי. מה זה לא נקי? זה לא מלוכלך, זה... יש פה אדמה. אז האדמה יוצרת את זה, כמו שאתה רואה בנהר לפעמים, שהנהר שוטף את, כן. את האדמה, אז מה שאתה רואה פה בזה אדמה, מים הם נקיים לגמרי. כן, מדהים, עושה חשק להיכנס. מה שמיוחד במקווה זה שזה מים טבעיים, או מי גשם או מי מעיין. בבור הראשון אתה רואה את מי המעיין, וכל הזמן הם נשמרים שם. ובבור השני, אלה המים, שבמקרה הם גם מי מעיין, אבל מתחברים למים של המעיין. כלומר, כל המים שאתה רואה בתוך המקווה, הם מים טבעיים. זאת אומרת, מי שנכנס לפה, הוא טהור וחולה. בוא. בוא. רגע, אם אני נכנס, אתה נכנס? לא, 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 אל תעשה שטויות, אני מכיר שראיתי את הפרקים האחרים, אתה מסוגל, עזוב. אתה יודע מה זה, שהאייפון שלך יתבול? לא, אין מצב. לא, אתה אל תתבול, אבל האייפון שלך יתבול. השם גם לא יזוכה אם תעשה את זה. אין ספק שהמראות הבאים שנגלו לעינינו היו הזויים, אולי מהזויים שראינו בכל המסע שלנו. בגשם שלא חדל מלרדת, הגענו למספר בקתות בוץ מטות ליפול. ילדים מתרוצצים בבוץ, וגגות קש המכסים בקתות עשויות לבני בוץ בין עצי הפרי. This is a Yishuv neighborhood. We can see the house with the Magen David. And we have a mezuzah here. Yeah, we have also a mezuzah there. Rabbi, this is the kitchen. Also, you can go on every job. The kitchen? Yeah, the kitchen. How do you cook here? See how she cooks. The potatoes are even on. ביום שישי, איפה הם מדליקים נרות שבת? שם. And you can see the brick. Yeah. When she wants to light, this is a brick. She can put here the nerot, and then she lights. It works like a room for where the kiddush takes place, where the meal takes place.
because she cannot afford to have a big house. Yeah. That's why. What do your community use to eat on Shabbat? We eat so many things, depending on each home. And we eat potatoes, which is batata. Some people prefer rice. Mm. Some people also prefer corn flour. Others also prefer cassava, maize flour. Also some fruits, the jackfruit, which we prepare prior to the advent of Kabbalah Shabbat, the lighting of candles. Mm-hmm. And it is here. It's a very big fruit. Yeah, it's a very big fruit, and it serves for a longer time, like maybe 2-3 months. Because each, like every week, there's one which is ready, like that. Mm-hmm. אני חושב שלמרות כל המומחיות שלך במזג אוויר, הנה אנחנו פה תקועים מתחת לגשם. לא, אבל אני אמרתי, אני כל הזמן אמרתי, מתחילת המסע, שאנחנו על קו המשווה. קו המשווה, דרך אגב, זאת עונת הגשמים עכשיו פה באוגנדה. גם אני יכול להגיד, אנחנו על קו המשווה, זו עונת הגשמים באוגנדה, כל השנה עונת הגשמים. גם אני יכול להגיד שבאוגנדה יש יהודים, והם יודעים שמה ישראל. אבל כאשר עבדנו, עבדנו. עד שיפסק הגשם, אני חושב שאנחנו נתחיל פה דרשה. דרשה? כן. עכשיו אכלתי, עליתי לתורה, לקעתי ריקודים חסידיים, זה עכשיו דרשה. אבל עד עכשיו עשית את זה טוב. טוב. אני אגיד לך, אני חושב שחשוב להבין את הקונטקסט של מה שאנחנו רואים פה באוגנדה. שמצד אחד, בני אבודאיה הם לא לבד. התופעה הזאת של רצון להתקרב ליהדות, לעם ישראל ולהיות יהודים, היא היום תופעה גורפת בעולם. אנשים חושבים שפה ושם מישהו רוצה להתגייר, ובדרך כלל דוחים אותו. בארצות הברית, בצפון אמריקה, בדרום אמריקה, חלק גדול מהעולם במדינות כמו מקסיקו, ונצואלה, ברזיל, גואטמלה, הונדורס, קולומביה, אתה מוצא שם עשרות אלפי אנשים שהם מה שאני קורא מחפשי יהדות, מבקשי יהדות. למה לרצות להיות יהודים כשהיהודים באמת אוכלים אנטישמיות ושנאה ורדיפה ואויבים ולא פשוט להיות יהודי? למה להיכנס לזה? אני חושב שהסיבות שמובילות הן לא סיבות פוליטיות ולא סיבות חברתיות וגם לא כלכליות ואפילו לא עלייה לארץ. הסיבות הן סיבות אמיתיות, סיבות רוחניות. כלומר, אנשים האלה מגלים שביהדות יש אמת, יש את האמת הדתית והרוחנית. עכשיו, זה מדהים, בגלל שלפני 20 שנה לא הייתה תופעה כזאת. דווקא היום שאנחנו בעולם פוסט-מודרני, שאנשים מחפשים רוחניות, מחפשים את האמת, הנושא שאתה כל הזמן מעלה, דווקא היום שאנחנו בעולם אינטרנטי, התופעה הזאת יכולה להתרחב ולהתפשט. מעניין. נראה לי שהגיע בעלת הבית. Hello. You live here? No. Name, what's his name? Mary. You Mary? This one. This Mary? And you? And your name? Susan. Susan. Yes. Okay, Enosh. Okay. We have to leave. Yeah, thank you. Maybe before the rabbi leaves, maybe you could bless me. Sure, it will be my pleasure. Thank you. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. כן, ירצון. All the best. Thank God you. Bless you. Thank you. I can bless you too, but it won't help like him. שלום, bye, שלום. Bye, שלום. Bye, bye. אם אני מבין נכון, דני, אביך הוא יליד אפריקה, נכון. והוא גם עבד באפריקה. נכון. אבא שלי נולד בדרום אפריקה, עלה לארץ בשנת 60 עם הבונים, אבל הוא חי את אפריקה גם בבית. זאת אומרת, היה לנו בכניסה לבית, מה שאסור היום לקנות את השטיחים האלה מהזברה ומהצ'יטה. כן. חיינו את דרום אפריקה בבית, המוצרים של דרום אפריקה, את ההוויה, ואבא שלי היה לו מכרות בגבול נמיביה-אנגולה, אז הוא גם היה בתוך אזורים אחרים של אפריקה. וכל החיים שלי חייתי את אפריקה בבית, בלי להיות באפריקה חוץ מזה. עכשיו, דרום אפריקה, אני רואה מה שיש פה, זה לא דרום אפריקה, אז דרום אפריקה זה מדינה אחרת. אז גם בזה יש סוג של חיים מעגלים, שאביך היה פה, נפטר לפני מספר שנים, והנה אתה חוזר לאפריקה. יש כזה משהו.
הטלפון מהמפיק. השם הזה, אוגנדה, הפיל אותי. אני הייתי באמצע אימון כדורגל עם הבן הקטן שלי, בן 5.5, והוא היה שיחק כדורגל. פשוט נשתלתי באדמה, והיה שתיקה על הקו. ואמרתי לו, אוגנדה? אתה צוחק עליי. אתה אומר לי, לא, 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 תשמע, זה נסיעה, לא פשוט. אמרתי לו, רגע, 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 רגע. אתה בטח מתקשר אליי, כי אתה מכיר את הקשר שלי עם יוני. הוא אמר לי, אין לי מושג על מה אתה מדבר. אני רוצה אותך, כי אני חושב שאתה מתאים לתוכנית. קשה לי אפילו לדבר איתך עכשיו, כי אני עדיין לא מאמין שאני עומד במקום הזה שבו שוחררו החטופים, שבו נעשה מהמבצע הזה שהעצים את גדולתה של ישראל כל כך. המגדל הזה הוא מגדל הפיקוח הישן. כאן היו גם המחבלים וגם החיילים של צבא אוגנדה. אתה רואה שיש עדיין כדורים בחלונות, בקירות. מכאן נלחמו נגד הכוחות הישראלים. לפי מה שאני זוכר מהסיפור, בעצם המטוסים שלנו שבאו לפה הרקולסים, נחתו בטרמינל החדש שעדיין לא היה שמיש, אבל לא היה קיים כבר. ב-76 הוא בעצם... ומשם הגיעו המכוניות. אתה יודע את הטרמינל? ישראלי? סולל בונה. זה הכל מתחבר. ואז הם באמת הגיעו לפה עם הסיפור הידוע, עם המרצדסים והסיפור הידוע. המרצדס השחורה, ואחרי זה גם הנגמשים, אבל בעצם כולם הגיעו מהצד הזה לכיוון הטרמינל. זה בעצם מה שנשאר מהטרמינל הישן. אתה מאמין שזה טרמינל? אתה באפריקה. הסלקציה הייתה בעצם בין אותם אנשים שהיו אזרחים ישראלים או יהודים לבין אלה שהיו ממדינות אחרות. והחטופים, אחרי ששוחררו, תיארו את הטראומה הזאת שהיו החוטפים הגרמנים פלוס אידי אמין, שהם עשו את הסלקציה בגרמנית, כן? או, ראית את זה? משלחת בכירי כנסת ישראל בראשות מנכ"ל הכנסת נקרא במקום מיד לאחר שהתקיים טקס על ידי המשלחת. גם ברגעים אלו אנו גאים להיות ישראלים. תודה לעם ישראל, עם ישראל חי. אני חושב שהם רצו להגיע עם האוטו עד כאן. אז הם נעצרו שם. גילו אותם. הם נעצרו פה. 50 מטר מפה זה פה. אני מאוד נרגש להיות במקום הזה. קשה לי עוד לדמיין שפה, איפה שאנחנו עומדים כרגע, עמד החייל האוגנדי, מהמגדל פיקוח הזה, מפה ירו ביוני. תשמע, יוני בשבילי הוא מעבר לסמל. אני הכרתי אותו באופן אישי, בתור ילד. בשנת 73 הייתי בן 8, וההורים שלי קנו את הבית שלהם בירושלים, שכונת רמת אשכול. יוני היה רב סרן, מפקד סיירת מטכ"ל באותה תקופה, והם קנו את הבית מיוני, שיוני עמד לסיים אותו. אז בעצם גדלת בבית שיוני נתניהו בנה. בדיוק. עברנו לגור בבית. יוני ליווה את כל תהליך הסוף בנייה, והפך להיות חבר קרוב של ההורים, ואז כל כמה שבועות שהוא היה חוזר, הוא הבא עם הג'יפ המובק שלו, עם הנהג שלו בתור מפקד סיירת, והוא היה מגיע לראות את ההורים שלי ואותי, ואת הבית, איך הוא מסתיים להיבנות, כי היה לו קשר עדו גם לבית הזה. ואני זוכר, כל פעם הייתי רץ, ויוני חזר הביתה, ויוני איפה היית, ורץ ומחבק אותו, והוא היה בחור מדהים, יפה תואר, בחור מיוחד, והוא היה הגיבור שלי הפרטי. באותו יום אני קמתי בבוקר, היה לי מחלת אבעבועות רוח, ואימא שלי העירה את כולנו בסערת שמחה ששוחררו החטופים באנטבה, ואני קורא עיתונים, הייתי מאוד מעורב במה שקורה. כל הארץ הייתה, אני לא זוכר, אתה זוכר, ריקודים ושמחה. עלה לי בראש דבר אחד, האם יוני היה במבצע והאם הוא חזר בשלום. ואני זוכר את המתח הזה של לחכות לראות שהוא בסדר, כי לא ידעתי אם הוא שם או לא, הערכתי שכן. ואז אחרי כמה שעות, בסביבות הצהריים, אחר הצהריים, אני זוכר את אימא שלי בוכה עם השכנה, עם אביבה, בוכות, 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 ואני בתור ילד בן 11, ידעתי שקרה משהו נורא. ולצערי הוא לא זכה לחיות ולדעת שהמבצע הזה הוכתר בהצלחה, ולצערי הוא קרוי על שמו מבצע יונתן. בעצם מבצע יונתן הוא לא רק מבצע יונתן, הוא מבצע עם היהודים. זה שילוב של הבלתי אפשרי פלוס חוכמה יהודית, פלוס אומץ, גבורה.
זה ממש ובעצם, מסמן את זה. נכון, ובעצם המבצע הזה והמקום הזה, ואנשים כמובן שיצרו את המבצע הזה וביצעו אותו, הם מסמלים מבחינתי את הגאווה היהודית. אז בואו ניקח על עצמנו להעביר את, את המסורת והמסרים והגאווה היהודית לדור הצעיר. גם אנחנו צעירים, אבל יש צעירים מאיתנו וצריך גם אותם ללמד. תודה, תודה שהבאת אותי לך.